יקירי ברדוגו, בוקר טוב, שבוע טוב, מה שלומך? בוקר אור, שבוע טוב. מי היה הדובר קודם שאמר? פרץ רצון, סגן ניצב במילואים. שלום פרץ רצון. בוא נגיד ונודה על האמת, אין משטרה בישראל. נכון. כל מי שחושב אחרת ומדבר, והיה פה והיה שם והכל בסדר, אין משטרה בישראל. יש לזה הרבה מאוד סיבות, כל אחד יכול לקחת אותם למקומות שלהם. אין משטרה בישראל, כי המשטרה בישראל כבר הרבה מאוד שנים פוליטית, היא משטרה שגויסה וגייסה את רוב משאביה להפלת השלטון בישראל, היא משטרה שחלק ניכר מהמעשים שלה נעשו, כבר, אפשר להגיד כבר לא לכאורה, אלא בעבריינות, בצורה של פשיעה, כל הקמת מערך הפגסוס, וצר לי להגיד שגם עכשיו הוויכוח המרכזי, תראה אני לוקח אותך לאיזה רובד שיגידו אחר כך שזה לא נאמר וזה קונספירטיבי, חלק גדול מהלחץ עכשיו שעושה מפכ"ל המשטרה הכושל ביותר שהיה לנו עבר, שצריך ללכת הביתה, שחוץ מאשר המינוי של הבת שלו לדוברת מחוז הצפוני, אני לא יודע, דוברת כנרת, לא עשה דבר וחצי דבר, הסיפור המרכזי כרגע הוא גם פוליטי, ובפוליטיקה שלהם אנשי המשטרה הגיע המפכ"ל וצועקים, צריך לתת לנו כלים, הכל בכדי להעביר את חוק הפגסוס, כדי להעביר את חוק הפגסוס ולהלביל את מעשי השוטרים, הפרקליטים והשופטים. זה נשמע לך תמוע, מי שעוקב בתוך הכנסת, מי שעוקב על הדיונים גם עם השרים, רואה את הדבר החבוי הזה ביניהם בשם הפשיעה, בואו מהר מהר נעביר את חוק הפגסוס, כדי שילבין לנו את מעשינו בעבר. המשטרה בחלק גדול מהשנים האחרונות עסקה בתיקים אך ורק פוליטיים, הקדישה משאבים, והיא גם נהגה בעבריינות באופן מוחלט, ולכן, איך אומרים, את המשטרה הזו צריך להחליף מהמפכ"ל ועבור באשת ועוד בסדרה גדולה של קצינים, שכל תכליתם הייתה פעילות פוליטית וניסיון לעשות הפיכה משטרית בישראל. אז פרץ פה רוצה לומר משפט, תגיד בבקשה. ברדוגו, אני א' רוצה לומר לך שאת מה שאתה אומר היום, אני אמרתי בשנים האחרונות וגם כתבתי ספר על המשטרה, ולפני 20 שנה... אני שמח שכיוונתי לדעת גדולים. אני מצטנע, אבל אני אומר שאת זה זיהיתי לפני 20 שנה. ונכון, אתה צודק לגבי הפגסוס, מערך המודיעין של המשטרה הוא כשל והוא כושל, היומינטי כושל, ולכן... הוא הם... עברייני, הוא לא כושל, הוא עברייני. גם עברייני, מסכים איתך, גם אני לא אכנס לזה, אבל מסכים אני איתך. אני אגיד את זה בצורה מפורשת, הוא עברייני. אבל כשהוא כושל ביומינטי... יומינטי זה מודיעין אנושי. במודיעין האנושי, כן. הם מחפשים אלטרנטיבות קלות. זאת אלטרנטיבה קלה לשים לאנשים רוגלות, ואני שואל שאלה פשוטה. אין לי בעיה, הם לא שמו את הרוגלות כדי למנוע פשיעה. בדיוק. שמו את הרוגלות כדי... וכדי להרזיק המון אנשים, סליחה על הביטוי בביצים. סליחה. ומחזיקים אותם עדיין. כן. ומחזיקים אותם. עדיין, ואנחנו יודעים את כל השינויים הפוליטיים. מי שרוצה לעקוב אחרי השינויים הפוליטיים בישראל, צריך ללכת ולעקוב אחרי הפגסוס שעובד שם. אבל אנחנו יודעים עכשיו, אני חייב להכניס לך לפרופורציה הפוליטית הנוכחית, כי בטח תרצה לדבר איתי על פוליטיקה גם, שי, הפרופורציה הנוכחית היא שגם השבק, גם... המשטרה, המפכ"ל הכושל, גם גלי בהרב מיארה וגם אסתר חיות פועלים מאחורי הקלעים, אני אחזור על זה פעם אחר פעם, לחוקק מהר את חוק הפגסוס כדי להלבין ולהכשיר את כל העבירות שהן כבר לא לכאורה, אלה הן עבירות עברייניות של כל צמרת אכיפת החוק במדינת ישראל. הרעה החולה הזו כבר ידועה ליותר ויותר אנשים, והכוח שמופעל כרגע הוא כוח אלים, אגרסיבי. אני לא אתפלא אם גם חלק מהתיקים נרמזים לאנשים. אני קראתי איזו ידיעה קטנה בעיתון למשפחה בסוף השבוע,
אני עוקב אחריה בחומרים בשקיקה, שמספרת שם שכנראה להתפתחות כלפי אישיות ציבורית במדינת ישראל יש לי הבנה למה זה קורה וכלפי מי זה קורה, אבל אני חייב לתת את הזמן הזה של תקשיב, זה. תקשיב, ברדוגו, אם הפגסוס הזה יחקר אטום ויחשף אטום, ובאמת יאומת עד תום, אז יש לנו, הקצינים הכי בכירים במשטרה ישבו בכלא, פרקליטים מאוד בכירים בפרקליטות המדינה צריכים לשבת בכלא, כי אנחנו ראינו לפי דיווחים במשפט נתניהו, גם שופטים, כמה אנשים היו מעורבים בדבר הזה, ידעו, הכירו, ראו, שמעו, אישרו, עצמו עין, עשרות אנשים, בדרגים הכי בכירים של מערך החוק והצדק בישראל, ואם הדבר הזה יום אחד באמת יחקר לעומק, אז באמת, אנשים מאוד מאוד בכירים ישבו בכלא, אין ספק. זה יותר חשוב, לפי דעתי, אפילו מהוועדה למינוי שופטים, עם שני הנציגים שלה, עם שלושת הנציגים שלה, כרגע הנושא הזה צריך להיות פוליטית חשוב מאוד. ואתה יודע, אתמול החשיפה המדהימה של מוטי קסטל, אין ספק. כן, מטורף, ממש, מדהים. המיוחדות, כי מוטי קסטל מביא את הסיפור של הצד השני. הוא לא מביא סיפור של צד שכאילו נותן לו. זו חשיפה עם חשיפת עומק שמדברת על כך שבישראל מתכוונים לעשות מרד, מרי אזרחי. ונחזור עוד פעם, נסביר לציבור שהטרמינולוגיה של מרי אזרחי זה לעבור ממרי של בין אחים, מאשר מלחמת אחים, למרי אזרחי, כי בטרמינולוגיה הזו אפשר להרוג יהודים. אפשר להרוג יהודים כי לא קוראים להם יהודים, כי לא קוראים להם אחים, קוראים להם אזרחים. הכנופיה הזו שמשטרת ישראל לא חוקרת, שמשטרת ישראל לא מגיעה אליהם, זו כנופיה, כנופיה על כל המשתמע מכך, מתוך התמליל שעולה, במלחמה, קרב פנים אל פנים. ברדוגו, יש שם שני ראשי ממשלה, רמטכ"ל לשעבר, זה כוורת לא תיאמן באופי של האנשים שם ובבחירות שלהם. זה לא שקמה ברסלר וישי הדס. זה שלושה אנשים הכי בכירים במדינה הזאת, אם מנהלים שם את האירוע. ויש מאחריהם גם אנשים בכירים שקשורים באירוע הזה, והם מכהנים, גם כן כיהנו בתפקידים בכירים, בעיקר במערכת הביטחון, והם נמצאים היום בתוך המערכת הפוליטית. אני מתכוון לגנץ ולאייזנקוט, שאייזנקוט הוא קשור בטבורו לאהוד ברק, בטבורו אני עומד על כך, ולארגוני המחאה הקשים האלה, ולכן מי שחושב ורוצה לראות יבין בדיוק איפה אנחנו נמצאים בכל מה שקשור בשיח הציבורי הישראלי. אני דימיתי את זה אתמול לבן אדם שסוחר חדר בספינה ענקית וקודח חור ואומר אני קודח בחדר שלי. זה לא משנה מה אני עושה בחדר שלי, אבל זה כן משנה. אנחנו יודעים במצב שכזה הקברניט היה שם אותו מיד אחרי סורג ובריח. זה שאנחנו לא נמצאים כרגע, כי היועצת המשפטית היא שחקן פוליטי, כי המערכת הפוליטית כל כולה נתונה לפחדים ולהיסטריות של הרמטכ"לים הנוכחיים והנוכחים לשעבר והנוכחים לשעבר לשעבר, כיוון שהם מחזיקים איזשהו מקום בסיפור הזה, כיוון ששקמה ברסלר כנראה מספרת סיפור שכרגע מנועים מלספר אותו, אבל יספרו אותו עליה, כיוון שאנחנו יודעים שאנחנו נמצאים באירוע של מרי אזרחי, ואין מערכת חוק בישראל, לא משטרה ולא פרקליטות, ולצערי גם הממשלה כממשלה לא מתכנסת ומקבלת את ההחלטות הנדרשות, אתה יודע מה? אפילו הדקלרטיביות. ממש, ממש. ברדוגו יקירי, כרגיל מרתק, מעניין. מחר שוב, יום חדש, אני מקווה שנשוחח כן, שוב. מחר, בטח נדבר על קצת על יאיר לפיד. כן, יהיה דיסקו. מטורף, יהיה מעניין היום. מטורף לחלוטין, ואני מבין שגם ערוץ 14 פותח יום נכון, שיתורים נכון. מלא. נכון, נכון. אני בעצמי פה מהבוקר, משמונה וחצי וצפונה, עם יערה זרד ועוד אנשים טובים, נלווה את כל האירוע הזה, יהיה דיסקו באמת. ככל שתרצו, אני אשמח לעלות, אני גם אעקוב מרחוק. תודה. מעולה, יקירי. תודה, תודה, תודה.